הם הורסים, אבל אנחנו בונים. מה שאנחנו רואים הערב זה תקווה שערבים ויהודים יכולים לחיות ביחד למען חברה משותפת אחד ועתיד משותף אחד. אנחנו היום באים במסר משותף להקים ועדת חקירה שתגלה את האמת למה שקרה באום אל-חיראן. ועדת אור כבר קבעה שהמשטרה מתייחסת אלינו כאל אויבים ולא כאל אזרחים, והמשטרה מטפחת תרבות שקר. זה נשאר עד היום הזה, ואנחנו רוצים לחשוף את השקרים של המשטרה ושל ארדן. ההסתה מתחילה אצל ראש הממשלה. הלב שלי שבור וכואב, רק כדורי הרגעה עזרים לי לעמוד כאן היום בפניכם. כן, למרות הצער והסערה שאני חווה יום יום, שעה שעה, מאז היום השחור, ה-18 לראשון, כשעוד לפני עלות השחר, פתחה הממשלה במלחמה נגד אזרחיה. חשוב לי לעמוד כאן ולדבר בפניכם, להעביר מסר לראש הממשלה ולשרים. למרות ההסתה הפרועה שלכם, הגזענות והאפליה בחקיקה, באכיפה, בתשתיות ובשירותים הממשלתיים, אתם לא תצליחו לפלג בין אזרחי המדינה. אנחנו האוכלוסייה הערבית מהווים 20% מכלל האוכלוסייה. לבדנו לא יכולים, אבל בלעדינו אי אפשר. לכן זה חייב להיות משותף, ואנחנו מהמקום הזה צריכים לבנות את המחנה הדמוקרטי במדינה של ערבים ויהודים ביחד. אני חושב ששיתוף הפעולה בין השמאל, בין המרכז והערבים, זה רוב אזרחי המדינה. אפשר לבנות אלטרנטיבה תוך שיתוף פעולה. ברגע שכל מי שיושב באופוזיציה יתעשת ויבין, לפלרטט עם נתניהו זה לא הפתרון. להסתכל שמאלה, להתאחד כולנו ביחד, כדי קודם כל להפיל את הממשלה הזו, ואחר כך אנחנו נראה מי יחליף. הם בונים נרטיב של פחד וגזענות ושנאת האחר באופן מכוון ומרושע, שמשרת את הצרכים הפוליטיים שלהם. עשרות עובדים נהרגו פה בתאונות בענף הבניין בשנה האחרונה, ונשים נרצחו על רקע מגדרי, ובכל זאת אנחנו ממשיכים לשמוע רק על דאש, טרור, הצתות וגייס חמישי. ראש הממשלה שלנו נענתן שמנותק מהמציאות, וחולם בלילה על המעון החדש שיבנה לו במיליארדים, בלי לשאול את עצמו איפה יעבירו את הלילה המשפחות שפינו מאום אל-חיראן, גבעת עמל וקלנסואה. תסתכלו על ההרוג יעקב מוסא אבו אל-כיען, שזה השם שלו יעקב משה, רק תסתכלו, זה יעקב משה. תסתכלו על ההרוג שהאלמנה אצילה הזכירה אותו, ארז לוי. זה שייך לאותו עולם, זה שייך לאותו עולם. כולנו דורשים מראש הממשלה ומהשר ארדן, גלעד ארדן, שיפסיקו את ההסתה נגד האזרחים הערבים הבדואים. אתם לא תצליחו להפריד בין הערבים ויהודים בארץ הזו, כי אנחנו ביחד החלטנו לחיות ביחד, רציתם או לא רציתם.
המשלוחים החיים זה בעצם פרקטיקה מאוד מאוד קשה ומזעזעת, שבמהותה היא נועדה להביא עגלים וטלאים חיים לארץ. קודם כל, תנאי תברואה מזעזעים. הם שוחים שם בחרה של עצמם, בשתן של עצמם. זה יצור חי. כמו שאנחנו לא רוצים שיעשו את זה לכלבים שלנו, לחתולים שלנו, לילדים שלנו, אותו דבר, זה ילד שלי מאחרת. מאז שנת 2011 אנחנו עדים לעלייה של פי 5 בכמות של העגלים והטלאים שמביאים לארץ. פי 5, זה פשוט מספר מטורף. יש עגלים שנשלחים מאוסטרליה ומאירופה לישראל רק בשביל להישחט פה. בעצם כשאפשר לקנות בשר לא טרי, שפשוט לא עוברים את הסבל הזה. לא צריכים להסיע אותם. כן, לא צריכים להסיע אותם, בדיוק. פנינו למשרד החקלאות עם עשרות תלונות של מקרים מזעזעים שקרו במשלוחים החיים, תאונות, צפיפות מזעזעת, לפעמים הם מחזיקים אותם בנמל שעות ארוכות לפני שפורקים אותם, והפריקה נערכת עם שוקרים, עם מכות. נגד משלוחי המוות, נגד סבל לבעלי חיים. מי שאוהב בעלי חיים פה? משלוחי המוות, אתה בטוח שמעת מה קורה היום בתעשיות? אני פחות עושה לי טוב, אני יודע. לא? אני אוהב לראות את הדברים הטובים מהפני השטח. אני לא אוהב לראות את הפרוטקטים. אנחנו הטובים. אני לא אוהב לראות את הטובים, אחי. להתגייס עוד איזה שנה וחצי לקרבי בעזרת השם. אני הולך לעשות שנת שירות ואז להתגייס. זה חשוב, אתה עושה משהו משמעותי, אתה מגן עליה, אתה עוזר לה, אתה תורם בשביל המדינה שלך. גם אם לא היה חייב להתגייס, אני הייתי מתגייס. לא תהיה לנו עוד מדינה שנהיה בה בטוחים, זה הדבר הנכון לעשות, להגן עליה. והיה איזשהו שלב שהיה לך, נגיד, ספקות או שאלות? לא, זה פשוט עובדה. שנה הבאה בעזרת השם, אני הולך להתגייס לקרבי. ואני הולך לתת את כל כולי למדינה הזאת. חייל! אנשם! אפשר להתנצל! די לכיבוש! הגיעו ההורים שלי ואח שלי, שהוא כזה מאוד תומך. והגיעו חברים. כן, אני מתרגשת כי חיכיתי לזה הרבה זמן. כאילו, היה לי הרבה דחיות של הגיוס, וזה גם מלחיץ. אין לי מושג מה יהיה מרגע שאני אכנס. גם מתרגשת, גם ההפגנה, גם הנוזרת מגבירה את התחושה שאני לא לבד בזה, אבל גם חוששת, כי אני יודעת שלא פשוט להיות שם. אבל אני גם יודעת שזה אפשרי, וכבר אם עברנו חודשיים וחצי, אני מאוד גאה בה, כן. זה צעד מאוד מאוד אמיץ שאני לא הייתי מסוגל לעשות כשהייתי בן 18. אני ציפיתי שהתגובות מצד חבריה לתיכון ולתנועת הנוער היו מאוד קשות, וגם היא חששה מזה, אבל ההתרשמות שלי היא שיש תמיכה ממש חסרת תקדים בה, וזה אותי זה ממלא תקווה. זה לקחת על עצמי אחריות על מה הולך לקרות במדינה הזאת. זה מצד אחד מלחיץ ומצד שני אני כאילו בסדר עם זה, אבל החיים שלי עכשיו הולכים להיות שונים. זה מלחיץ שאני הולכת להיות בכלא צבאי לתקופה שאני לא יודעת מהי. אני לא חושבת שהפעילות הפוליטית שלי תסתיים אחרי שאני אסיים את התקופה בכלא. כאילו אני פשוט חייבת לעשות משהו, ומבחינתי לעשות משהו זה לסרב. אני את עליה בן אבא,
אני בת 19 מירושלים, ובשישי בפברואר אני הולכת לסרב גיוס מטעמי מצפון. החלטתי לסרב להתגייס לצבא כי אני לא מוכנה לשתף פעולה עם המדיניות הדקענית והמפלה והגזענית של ממשלת ישראל בשטחים. אני חושבת שכרגע המצב שיש שם הוא אלים בצורה שהיא לא, אילו היא חסרת תקדים והיא לא הגיונית והיא לא משרתת לא את האינטרסים הישראלים ובטח שלא את הפלסטינים. ואני גם לא מוכנה לקחת חלק בזה, ואני גם רוצה לעשות צעד פוליטי שיוכל ליצור שינוי של המציאות הזאת. בעצם על ידי סירוב אני רוצה להפעיל לחץ פוליטי על הממשלה כדי לקדם שינוי של המצב הזה וסיום הכיבוש וסיום המדיניות הצבאית האלימה בשטחים. כאילו לא באתי מבית שהוא כזה נורא נורא שמאלני, כאילו ההורים שלי שניהם היו בצבא, הם שניהם אני חושבת היו מעדיפים אם אני הייתי מתגייסת, אבל אח שלי הוא כזה מאוד מאוד פעיל פוליטית והוא בעצמו לא התגייס, ואני חושבת שזה היה, הייתה לזה השפעה מאוד חשובה עליי, כי הוא פתאום הביא לבית את הקונספט הזה שבכלל קיים כיבוש. כאילו זה, כשהוא בא הביתה ואמר, הייתי בשטחים וראיתי את הכיבוש וראיתי את הדיכוי, זה פעם ראשונה ששמעתי על זה. בתקופה האחרונה אני פעילה בשטחים, בבקעת הירדן ובדרום הר חברון, ואני עדה למציאות שם, וזו מציאות שהיא מזעזעת, כי אתה רואה אנשים שחיים בכלא, חיים בתנאים שאף אחד פה לא היה מוכן לחיות בהם, וזה מזעזע כי אני שם ואני מרגישה שאני חייבת לעשות משהו כדי לסיים את זה וכדי לשנות את זה. כאילו יצא לי לראות מאחזים קמים ולדעת שהם לא חוקיים, לדעת שיש עליהם צו פינוי וגם לדעת שאני לא יכולה לעשות שום דבר. כי למרות שאני כל שבוע באה לשם ואני מתעדת את ההתקדמות שלהם ואנחנו מתקשרים לרשויות, כלום לא קורה. ועשינו שם הפגנות לא אלימות ונתקלנו בחזרה באלימות צבאית. כאילו ריססו אותנו בגז מדמיע אבל המאחז עדיין שם והמאחז עדיין גדל וזה כל כך פוגע בפלסטינים שחיים שם. וכאילו אני פשוט חייבת לעשות משהו ומבחינתי לעשות משהו זה לסרב. ואני חושבת שהרבה פעמים כשאנשים שומעים סרבניות, הם חושבים שזה בנות שכזה מתעלמות מהאחריות החברתית שלהן, שעושות מעשה שהוא מעשה אנוכי, אבל זה ממש להפך מזה. כי זה ממש לקחת על עצמי את האחריות החברתית של מה קורה פה, ומה קורה עם החברה שלנו, ומה המדינה שלנו עושה למיליונים של אנשים אחרים, ואני לוקחת את זה על עצמי, ואני מתכוונת לעשות משהו שישנה את זה. אני חושבת שלהיות חלק מהמערכת הצבאית, בכל תפקיד שהוא, גם אם זה בחיל חינוך, גם אם זה תצפיתנית בלבנון, זה עדיין להיות חלק מהצבא. זה עדיין להגיד, אני בסדר עם זה, ואני בסדר עם מה שקורה פה. ואני לא מוכנה להגיד שאני בסדר עם זה. אני לא מוכנה לעצום את העיניים למה שבאמת קורה. אלא אני פשוט לא מוכנה, ואני לא מוכנה לעמוד מנגד. ויותר מזה, אני רוצה לעשות משהו אקטיבי כדי לשנות. ולסרב זה לעשות משהו אקטיבי כדי לשנות, כי זה לעמוד ולהגיד לא, אני לא מסכימה, ואנחנו צריכים לעשות משהו שישנה את זה. למי שהולך להתגייס עכשיו או בקרוב, אני חושבת שזה מאוד חשוב שהם ישאלו את עצמם שאלות על זה, שהם ינסו להבין למה אנחנו בחברה שבה כולם הולכים לצבא, למה זה ההכרח החברתי שלנו. זה חשוב להבין שיש דרכים אחרות. שאם אנחנו רוצים להגיע, שוב, לביטחון, אז יש דרכים אחרות. דרכים אחרות שהן הרבה יותר אפקטיביות מלבנות עוד חומות ומלעשות עוד מחסומים. הייתי מציעה לכל מי שהולך להתגייס עכשיו, שיסע לסיור בשטחים, לפעילות בשטחים, לראות מה זה באמת לחיות שם. אילו, למה המצב שם הוא ככה, ולמה זה שהמצב שם הוא ככה משפיע כל כך עלינו. ולמה, אם אנחנו רוצים לשנות את המצב שלנו, אנחנו צריכים גם לשנות את המצב בשטחים. בעצם הרעיון של תנועת סרבנות, כאילו סרבניות שהן לא בודדות, הוא נורא נורא חשוב, כי הוא גם יוצר מצב שבו עוד סרבניות ועוד סרבנים יכולים להצטרף ולהגיע. אני לא חושבת שהייתי מסרבת אם לא הייתי רואה את הסירוש של תאיר קמינר, אם לא הייתי קוראת את מה שהיא כתבה. כאילו זה ממש חשוב, כי זה יוצר המשכיות. אני לא עושה את זה לבד, אני עושה את זה עם עוד בנות שמסרבות, וגם נשים וגברים שלא מסרבים, עושים ביחד איתנו פעילות פוליטית. יש פה אנשים שבאמת רואים את המציאות כמו שהיא ורוצים לשנות אותה. וגם אם, כאילו אולי מה שאנחנו עושות לא יסיים את הכיבוש, אבל הוא עושה התחלה של משהו, והוא נותן תקווה לשינוי.
ואני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב. I, Donald John Trump, do solemnly swear that I will faithfully execute that I will faithfully execute the office of President of the United States. The office of President of the United States. Congratulations, Mr. President. עוד גבר לבן מטריד בעמדת מפתח, אם לא העמדה הכי חשובה בכל העולם. מטריד אותי באופן אישי עוד לפני הזהות הלהט"בית שלי, הלסבית, אלא קודם כל זהות הפמיניסטית שלי. מבחינת להט"ב, הגישה הכללית של טראמפ ובכלל של הימין, לא המשיחי והנוצרי, אבל הימין בכלל בארצות הברית, היא גישה של פחות מעורבות, וככל שתהיה פחות מעורבות של הממשל, כך לדעתי גם ללהט"ב יהיה יותר טוב. אני כבר מתחילה לראות מהיום שטראמפ החליט שהוא מתמודד לנשיאות איזושהי הידרדרות מסוימת במצב של הקהילה הגאה, בייחוד בפשעי השנאה והאלימות והתקיפות שמופנים כלפי הקהילה הגאה בארצות הברית, בין אם זה בבתי הספר או בכלל במרחב הציבורי. יש המון געגוע ונוסטלגיה לכהונה של אובמה בקרב הקהילה הגאה, אבל אני חושבת שזאת נוסטלגיה שהיא מוטעת, זה איזשהו געגוע שהוא לחלוטין מוטעה, כי נכון שמצד אחד השגנו צעדים שהם משמעותיים אולי בעיני חלק מהקהילה, למשל נישואים גאים, אבל מצד שני כן ניתן לראות שהמספר הרציחות של נשים טרנסיות לא לבנות בארצות הברית עלה באופן ממש משמעותי בכהונה של אובמה. אני חושב שאובמה דאג למגזר מאוד מסוים בקרב הקהילה, שזה אותם האנשים שאנחנו אוהבים במרכאות להכפיש, אותם הפריבילגים, אותם האנשים שיכולים לתמוך בו כלכלית ואלקטורלית, וזה האנשים שהוא תמך בהם. כלומר, להגיד אובמה היה טוב ללהט"בים, כן, במשמרת שלו קרו דברים טובים ללהט"בים, אבל גם הרצח באורלנדו קרה במשמרת שלו, והוא לגמרי בעיניים שלי תגובת נגד לאיזשהו מהלך מתקדם ופרו להט"ב שהיה באמריקה. נרצחו שם 49 איש על עצם היותם להט"בים. זה פשע שנאה מהגדולים בעולם כלפי הקהילה שלנו, וזה קרה במשמרת שלו. אז זה הופך אותו לפחות פרו להט"ב, לא, אבל הרבה דברים קורים ברחוב עצמו ולא בבית הלבן. אני חושב שיש כאן בעיה מאוד מאוד קשה עם פנס, סגן נשיא ארצות הברית, וגם עם כמה השרים, המזכירים שהוא מינה בתפקידים השונים. חלק מהם הם אנשים חשוכים לחלוטין, כלומר אין בזה שום ספק. מצד שני אין שום ספק שהוא מינה אותם בגלל צרכים פוליטיים. כולנו בפוליטיקה צריכים להתחשב גם בגופים האחרים שתומכו בנו, ולכן הוא מינה אותם. אני חושב שמי שיתווה את המדיניות בסופו של דבר זה יהיה הנשיא, במקרה הזה טראמפ. בכל זאת, טראמפ הוא הנשיא הרפובליקני הראשון שהסתלם עם דגל הגאווה, גם אם זה לצורכי קמפיין, הוא עדיין עשה זה, ותמונה שלו מתנוססת ברשת עם דגל הגאווה, אז אני מאמינה שאולי הוא יהיה פחות לטופו ממה שנדמה לנו. אבל זה לא מקטין את המאבק, זה רק אומר שצריך להיות יותר יצירתיות באופן שבו נשיג את השוויון שאנחנו מחפשות. שרית רמתי מתחילה את השבוע שלה מוקדם בבוקר. היא מסיעה חולים פלסטינים מהמחסומים בגדה לבתי חולים בישראל. וזה השם של החולה שאנחנו לוקחים, בדרך כלל זה ילדים עם המשפחות שלהם. שרית היא אחת מ-600 מתנדבים בעמותה בדרך להחלמה. היא מגיעה אל מחסומים נעלין, תרקומיה ושער אפרים. הבוקר היא נוסעת למחסום אייל. אני נחשפתי לאנשים, נחשפתי למשפחה, נחשפתי להורים שדואגים לילד שלהם. שום דבר שהוא שונה ממה שאנחנו, מהיומיום שלנו. פשוט מדברים שפה אחרת. אין לנו שום כוונה להיכנס לפוליטיקה. זה גם לא ארגון שהוא פוליטי. אבל במציאות שלנו, הכל פוליטי. כאן, במעבר אייל, עוברים כל יום מעל 4,000 פלסטינאים לישראל. סבא, סבא, סבא! אחד מהם הוא עימאד, אביו של קרם ששבר את ידו. עשו לו ניתוח
مستشفى درويش نزال بكلكيلي. אחרי ארבע חודשים אמרו לנו, אנחנו לא יכולים לעשות לו כלום. אמרו לי, יש בשניידר דוקטורים טובים וחזקים ומטפלים טוב, אז אמרתי לקח אותו לשניידר. הרשות הפלסטינית מעניקה בדרך כלל כיסוי כספי לתושביה עבור טיפולים מורכבים בבתי חולים בישראל. אבל לא כך היה במקרה של קרם. אם אני לא יכול להסתכל כל יום על יד של הבן שלי כואבת, זה גם כואבת יותר מהכסף. בשנה האחרונה העמותה בדרך להחלמה הסיעה יותר מ-8,000 חולים מעזה ומהגדה המערבית, רובם ילדים. מלאק נופל רק בת 3, וכבר 2.5 מטופלת בשיבה. היא סובלת ממחלה נדירה במערכת העיכול. לדברי אימה, בית החולים ברמאללה לא יכול לספק מענה. בנת האולה, אול וחדה, התוופת על 40 יום. عمرها 40 يوم ما شخصوش الحاله وما عرفوش شو المرض اللي عندها عينينا برم الله وتوفت بعد 40 يوم الولد اللي بعدها بعد بنتين جبتها برضو نفس المرض تشخص اخذنا على المقاصد شخصوه بهداسه فحص وما لحقنا نعرف المرض اللي معه ونبلش نعالجه وحولونا هنا على رمبم بس بقى الوضع عنده سيء ما بتحملش زراعه كان عمره 6 شهور ملاك عبره باצלحه اشتلات مخ عظم اليوم هي مجهاله لتيبوليم راك طعم بشبوعين كبيره يعني في المواصلات في طلعتنا الصبح من الدار في في اجره المواصلات يعني كلها معاناه كل الشكات يعني مقاس سوكيتان مدينيوت تري الكنيسه لاسرائيل اشتنتا האישורים בוטלו ונדרשה הערכה מחודשת של המדיניות. אם אנחנו הרסנו להם את הבית, למשל, או הרגנו להם מישהו מהמשפחה, וברגע שאחד מהתנאים האלה מתקיים, אז עוד פעם, בעיניים הישראליות, הפוטנציאל לנקמה גדל. גם מדיניות הכיסוי הכספי מטעם הרשות הפלסטינית הוקשחה. יש עדיפות ברורה לטיפולים במסגרת הרשות. אני תומך בגישה שצריך לבנות מערך רפואי ברשות הפלסטינית, כי בסופו של דבר זה מבחינתי, זה נקרא לזה החזון, שיהיה להם את אותם שירותים שיש לנו. עדיין אין להם או את הפסיליטיס או את הידע. כל פעילות העמותה לא הייתה אפשרית ללא נעים, שותפו של יובל בצד הפלסטיני. לנעים קוראים בכפר איש השלום. הוא אינו מאמין בנקם ושנאה, למרות שיש לו סיבות לכך. הבן שלי בגיל 5 קיבל דקירות מנשק של חייל ישראלי ויושפס בבית חולים. בגיל 5 חודשים, כי באו לעצור את האח שלי ועשו חיפוש בבית, והחייל לא ידע שיש תינוק במיטה של התינוק, אז התחיל לעשות חיפוש עם הנשק שלו. דקר את הילד כמה דקירות בנשק. נעים הצטרף לעמותה בדרך להחלמה לפני 4 שנים, כשבן של חבר חלה בסרטן. ונזקק לטיפול יומיומי בבית חולים בישראל. הוא הרוויח 2,000 שקל בחודש, ואם הוא היה נוסע כל יום, היה משלם פי 5 מהסכום הזה. קרם מאושפז במצב אנוש בטיפול נמרץ בקלקיליה עם גידול בראש. אביו מנסה לגייס עשרות אלפי שקלים לטיפול ניסיוני שיוכל למנוע את התפשטות הגידול. All of our children, their dreams to have a gun. Because they see the guns all the time with the soldiers every day and the soldiers shooting to them. But you have another dream. I don't want to see the occupation in any place in the world, not just in Palestine. I want to finish the occupation, but without guns and without bombs. קרם הוא זה שהפגיש בין יובל לנעים שליוו אותו בארבעת השנים האחרונות. למרות המציאות הקשה, הם אף פעם לא מרפים. וממשיכים לקוות בדרך להחלמה.